חולין דף ק"ח, מתחילים בעזרת השם, ובשנה, תחילת העמוד למעלה. אדם הכין סיר עם חתיכות בשר משובחות מאוד, כל הבית ריח טוב של תבשילים עסיסיים. טיפת חלב אחת קטנה שטפטפה לתוך הסיר, קלקלה את כל החגיגה. אבל עכשיו מתחילה חגיגה חדשה. טפטפה טיפה אחת על אחת מהחתיכות של הבשר שנמצאות שנמצא, בתוך הסיר, ומכיוון שכנראה הסיר לא מבעבע, כך צריך לומר, והחתיכות עומדות, כל אחת במקומה, והטיפת החלב טפטפה רק על אחת מהחתיכות. השאלה היא עכשיו, מה קורה עם הסיר? האם הוא נאסר משום חתיכות בשר שהתבשלו בחלב, בטיפת חלב, או לא? בדרך כלל אנחנו יודעים שאם יש כאן טיפת חלב מאוד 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 קטנה מתערבבת בהרבה מאוד בשר, יכולה להיות בטלה בשישים היא בטלה. השאלה היא האם אנחנו מחשבים את החתיכה בפני עצמה, האם יש בה מספיק כדי לבטל את הטיפה, או שאנחנו מתחשבים בכל הסיר. ואפילו אם בחתיכה עצמה אין כדי לבטל את הטיפת חלב, אבל מכיוון שבכל הסיר יש כן, אז אולי נאמר שהסיר כולו יבטל את אותה טיפה. על זה מדברת המשנה ואומרת, טיפת חלב שנפלה בתוך סיר על החתיכה, והוא לא מערבב עכשיו את כל התבשיל, אלא הטיפת חלב נמצאת רק על החתיכה הזאת. אם יש בה בחלב, בטיפת חלב שטפטפה, בנותן טעם באותה חתיכה, אם אה, בחתיכה הזאת אין פי 60 יותר מהטיפת חלב הזאת, זאת אומרת שהטיפת חלב הזאת נותנת טעם בחתיכה, אז אסור, החתיכה הזאת נאסרת. מה קורה לגבי כל התבשיל? בשביל זה נצטרך להמתין בסבלנות דברי הגמרא. אבל אותה חתיכה היא נאסרת. נייר את הקדרה, אם הבן אדם רוב לחץ או משהו כזה, ערבב את כל הסיר, את כל מה שהיה בפנים, וזה עוד היה לפני שהטיפה הספיקה להיספג באותה חתיכה. לפני שנתן טעם באותה חתיכה, הוא מהר ערבב את כל הסיר. אם יש בה בחלב בנותן טעם באותה קדרה כולה, רק אז אסור. זאת אומרת שבמקרה שהוא ערבב את כל התבשיל, אז הטיפה צריכה להתמודד עם כל התבשיל עכשיו, ואם אין בה מספיק ש... שבתבשיל עכשיו יהיה פחות מ-60 כנגדה, אז היא לא אוסרת את התבשיל. נגיד אולי במילים אחרות, אם בכל הסיר כולו יש יותר מפי 60 מאשר אותה טיפה, אז הטיפה הזאת לא אוסרת. אבל אם יש בטיפה אה, יותר, דהיינו שאין בכל אסיר עכשיו כדי אה, פי 60 אה, מול אותה טיפה של חלב, אז כל אסיר נהיה אסור משום בשר בחלב. אומרת הגמרא, במשנה למדנו שברגע שטפטף טיפה אחת על חתיכה, הטיפה הזאת נתנה טעם בחתיכה, ופשוט מאוד החתיכה הזאת נאסרת. אמר אביי, לומדים מכאן, טעמו, טעם של איסור, לא ממשותו של האיסור, אלא רק הטעם מתוך האיסור, למשל רוטב של בשר, טעמו של האיסור, ואפילו שזה לא ממשו, אפילו שאין פה ממשות, את ממשותו של האיסור, דהיינו שאין פה חתיכה מפורש של הדבר האסור, אפילו בעלמא, דהיינו בשאר איסורים. אנחנו כרגע עוסקים בבשר וחלב, אבל גם באיסורים אחרים לא בשר וחלב. דאורייתא זה יהיה אסור, ומאיפה לומדים את זה? מבשר וחלב. זאת אומרת שבשר וחלב הופך להיות עכשיו מוקד שמלמד הלכה מסוימת לכל שאר האיסורים. בבשר וחלב יש דבר מאוד מעניין. בשר שהתבשל ביחד עם חלב, עכשיו הוצאנו את הבשר מתוך החלב. הבשר הזה עכשיו אין לו ממשות של חלב, אלא רק נבלע בו מהטעם של החלב. בכל זאת, אם הוא לא אה, התבטל או משהו כזה, אותו חתיכת בשר נאסרת. אז אם כן, רואים מכאן שטעמו... זה כמו הממשות של האיסור בעצמו, כאילו שיש לנו פה ברכת של הבשר, גם בשר וגם חלב, גם ממשות של בשר וגם ממשות של חלב. ומכאן רוצה הבאה ללמוד שגם בשאר האיסורים שבתורה, טעם זה כמו הממשות של האיסור. וזה יהיה אסור מהתורה. דאי סלקא דעתך שבשאר איסורים תגיד שטעם זה כמו הממשות של האיסור, רק מדרבנן ולא מהתורה. אם כן, מבשר בחלב, מה איתה מה לא גמרינן? מה באמת מונע ממך ללמוד מבשר בחלב שטעמו של האיסור, זה כאילו ממשותו של האיסור נמצא, והוא אוסר מהתורה? למה אתה לא רוצה ללמוד את זה מבשר בחלב? כי הרי זה ברור שבבשר בחלב אנחנו יודעים בוודאות שטעמו... זה כמו ממשותו, כי הרי ברגע שמבשלים בשר נאמר בחלב, כמו שאמרנו, הטעם של החלב שנמצא בבשר כבר עושה את הבשר, למרות שאין פה את ממשותו של החלב בתוך הבשר. מה מונע מאיתנו ללמד מבשר וחלב לשאר איסורים שבתורה? אולי הסיבה שתגיד שת, זה מכיוון דחידוש הוא, שבשר וחלב הוא דבר מחודש, שונה משאר האיסורים שבתורה. מה מחודש בו? ממש מסביר שיש שתי חידושים. חידוש ראשון, בשר לעצמו. כשר וישר, אין בו שום איסור. חלב לעצמו, גם כן, כשר, אין בו שום איסור. ברגע שמתערבבים שתי דברים כשרים, פתאום הם נהיים אסורים. מה זה? חידוש. זה דבר אחד. דבר שני, בדרך כלל, דבר של איסור, אסור לאכול. אבל אין איסור בדרך כלל לבשל, נאמר חתיכת נבלה, סתם לבשל בלי לאכול, אין איסור. בשר בחלב התורה אוסרת לא תבשל גדי בחלבימו. עצם, עצם הבישול כבר זה נאסר, אסור מהתורה. אתה מקבל על זה אפילו מלקות, על עצם זה שהוא בישל בשר בחלב. אז יש פה דבר שזה חידוש בבשר בחלב, שתי הדברים שהזכרנו. אז לכן זה יהיה דווקא. בשר וחלב ולא בשאר המקומות. אם נאמר בבשר וחלב אנחנו רואים שזה באמת ככה. בשר וחלב אנחנו רואים שהטעם הוא כמו הממשות. כמו הדוגמה שהזכרנו כבר קודם, שהטעם של החלב נאמר נמצא בתוך הבשר, זה כאילו שיש ממשות של חלב בבשר והוא נאסר גם כשהוא יצא מהחלב. אז אם כן, אנחנו אולי לא נלמוד את זה לשאר האיסורים, כי בבשר וחלב יש חידוש מיוחד שאין אותו בשאר האיסורים. אז אם כן, אי חידוש הוא. אז אם כן... מי אמר לך שבשר בחלב נאסר וצריך שיהיה נתינת טעם? מי אמר? אולי אם נכנס טיפת חלב לתבשיל של בשר, או טיפת בשר בתבשיל של חלב, הוא אוסר. מי אמר שצריך שהוא ייתן טעם בתבשיל? הרי מאיפה לומדים את זה? משאר האיסורים. אז אולי נאמר שבשר בחלב זה חידוש, ואין לו שום קשר לשאר האיסורים, אז הוא גם לא ילמד מהם, כמו שהוא לא מלמד אותם. אז אם כן, מאיפה נדע שבשר בחלב אסור רק בנותן טעם, כמו שהמשנה בעצמה מלמדת אותנו, שבשר בחלב אסור רק בנותן טעם, רק אם האיסור נתן טעם בהיתר. אז אם כן נאמר, אף על גב דלקה נותן טעם נמי. נאמר שגם אם הבשר, נאמר, לא נותן טעם בחלב, או שהחלב לא נותן טעם בבשר, זה גם יהיה אסור. כי הרי הסיבה שאנחנו זקוקים לנותן טעם, אנחנו לומדים במקום אחר. ואם כן, בבשר וחלב שהוא חידוש, לא ילמד במקומות אחרים. ככה רצה ביי ללמוד, שבאמת לומדים מבשר וחלב לשאר איסורים, שאפילו שיש רק טעמו של האיסור, הוא כבר אוסר את ההיתר, לא צריך ממשו של האיסור. וזה אסור מהתורה, והוא רוצה ללמוד את זה מבשר בחלב אמר לי רבה, לא חייב להיות. יכול להיות באמת שבשר בחלב זה חידוש ולכן אי אפשר ללמוד מבשר בחלב לשאר האיסורים שבתורה ואם בבשר בחלב אנחנו יודעים שהממשות שהטעם זה כאילו שיש ממשות כשיש טעם של חלב בתוך הבשר זה כאילו שיש ממשות של חלב בתוך הבשר זה עדיין לא אומר שגם בשאר איסורים הטעם זה כמו ממשות האיסור לא, אז תשאל אם כן מאיפה אנחנו יודעים שבבשר בחלב צריך להגיע לזה שהבשר נאמר נותן טעם בחלב כדי שהוא יאסור את החלב. אולי הוא יאסור את החלב גם בלי נתינת טעם. כל המושג של נתינת טעם, טעם אה, אה, בהתחלה הבא יהיה, לומדים את זה משאר איסורים ולא מבשר בחלב עצמו. אומר רבא, אפשר ללמוד את זה, בשר בחלב עצמו לא צריך להגיע לשאר איסורים. מאיפה נלמד את זה? כי התורה אומרת לא תבשל גדי בחלב עמו. דרך בישול אסרה תורה. כשאני רוצה לבשל גדי, בשר של גדי, בחלב אימו, מה אני עושה? לוקח סיר גדול או קטן, לא משנה, שם בפנים חלב, ובפנים שם חלילה בשר, ומבשל את הבשר של הגדי בתוך החלב של אימו. אז כמובן שהחלב ייתן טעם בבשר. כל כך הרבה חלב לא ייתן טעם בבשר? בוודאי שזה נותן. אז רואים שהתורה, בשביל לאסור את הבשר, מזקיקה ואומרת שצריך שיהיה בבשר נתינת טעם מהחלב, ורק אז זה יהיה אסור. ולכן רבא למעשה דוחה את הראייה של הביי, לא, ואי אפשר להוכיח לדעתו שטעמו כממשו. זאת אומרת, אם יש טעם בשאר איסורים, ואין את האיסור בעצמו, זה אסור כאילו יש את ממשותו של האיסור בתוך הדבר של ההתר. אמר רב, בא רב כאן עם הלכה והוא אומר, אמרנו שכשיש טיפת חלב טפטפה על חתיכת בשר בתוך הסיר, אז כל החתיכה הזאת נאסרת. מגיע הרב ואומר, מה קורה עכשיו לגבי שאר החתיכות שבסיר? אז לפי דעתו, כיוון שנתן, החלב, הטיפת חלב, הוא נתן טעם בחתיכה, חתיכה עצמה נעשית נבלה. הרי מה קורה? ברגע שטפטפה טיפה אחת של חלב על חתיכת בשר, והחתיכת בשר אין בה מספיק כדי לבטל את הטיפה הזאת, אז כל החתיכה הזאת נאסרת. אה, היא הפכה להיות כמו נבלה עכשיו, ובשלב הבא, אוסרת כל החתיכות כולן, מפני שאין מינה. עכשיו, הטיפה שנכנסה בתוך החתיכת אה, בשר, אותה טיפה הרי אוסרת את כל הבשר, את כל החתיכת בשר הזאת. עכשיו, החתיכת בשר הזאת, ברגע שהיא נאסרה, אוסרת את כל החתיכות בשר שיש בסיר, כי הרי כל החתיכות האלה הם אותו סוג של החתיכת בשר הזאת שנפלה עליה הטיפה. אז יש הלכה, רב סובר כמו רבי יהודה, שאומר את ההלכה הזאת, לא יודעת כל פנים של רבי יהודה, מין במינו לא בטל. אם נפל כאן אה, אה, בשר אסור בבשר אחר מותר, והם מאותו מין, אז הם לא בטלים, אפילו לא באלף. אז ברגע שיש כאן חתיכה אחת של בשר שנאסרה כי נפלה עליה טיפה והיא לא הצליחה לבטל את הטיפה הזאת עכשיו היא הפכה להיות נבלה היא אוסרת את כל החתיכות כי הם אותו סוג של החתיכה הזאת ולכן כולם נאסרים וכמובן כמו שאמרנו שרב יסבור כמו דעתו של רבי יהודה שמין במינו לא בטל. אמר לי מר זוטרא ברי דה רב מארי לרבינה יש לי שאלה על דבריו של רב מכדי רב כמן אמרה לשמעתי כמו מי אומר רב את החידוש שלו, שברגע שהחלב נתן טעם בחתיכת בשר, אז כל החתיכות האחרות גם נאסרות. כי רבי יהודה, דאמר מין במינו לא בטיל. כמו שאמרנו שזה הולך לפי דעתו של רבי יהודה, שסובר שכשזה סוג, עם, סוג או עם אותו סוג שלו, כלומר חתיכת בשר, כשבא לתת טעם בחתיכות בשר אחרות, הוא לעולם לא יהיה בטל. ולכן החתיכת בשר שנטפטף עליה טיפה חלב, אוסרת את שאר החתיכות שבסיר. אם כן, לימה פליגה פליגא אדרבה. בוא נאמר שרב, בזה שהוא לוקח צד ופוסק כמו רבי יהודה, חולק על דבריו של רבה. מה אומר רבה? דאמר רבה, כסבר רבי יהודה, נכון רבי יהודה אומר בדרך כלל מין במינו לא בטל, כן? כאן יש מקרה קצת יותר מורכב, טיפה יותר מורכב. מין במינו ודבר אחר. נכנס כאן. מין של איסור בתוך סיר, שבתוך אותו סיר יש גם ממינו של האיסור וגם לא ממינו של האיסור, אלא דבר אחר. כמו במקרה שלנו, יש כאן סיר עם חתיכות בשר נכון, אבל יש שם גם רוטב. הרוטב הזה, לכאורה, הוא לא במינו של הבשר. זה רוטב וזה בשר. אם כן, כשיש כאן חתיכה אחת של... בשר, שטפטף עליה טיפת חלב, והיא נאסרה. היא באה עכשיו בכוח של האיסור שלה לאסור את כל הסיר. אז אנחנו בודקים, רגע, מה מאכלס הסיר הזה? מה יש בו? יש בו חתיכות בשר, הם לא בטלים, נכון? מין במינו לא בטל, אבל יש כאן גם רוטב. אז תוציא מפה את כל החתיכות בשר, אומר רבי יהודה, והדבר אחר מבטל, אפילו אם לא מוציאים את החתיכות בשר, כן? בוא נגיד, כאילו מוציאים מפה את כל החתיכות בשר. ושלא וה... במינו הדבר האחר, דהיינו הרוטב, מבטל את החתיכה של האיסור. זאת אומרת, אם יש כאן מספיק רוטב לבטל את אותה חתיכה שטפטף עליה טיפת חלב, אז הרוטב מבטל את החתיכות של האיסור. הרוטב יכול פשוט מאוד לבטל את החתיכות של האיסור. זה מה שאומרת כאן הגמרא, לפי דעתו של רבא. אולי נאמר שרב לא מסכים עם דבריו רב של רבא. כי הרי רבא אומר, כסבר רבי יהודה, כלשהו מין של איסור ומינו ודבר אחר של היתר, למה יש חתיכות בשר שזה מינו של אותו איסור ודבר אחר, שזה בדוגמה שלנו הרוטב, סלק את מינו, אתה כאילו מסלק את כל החתיכות שדומים לחתיכה של האיסור, כמי שאינו, כמו שזה לא נמצא פה, ושאינו מינו, רבה עליו ומבטלו. והרוטב, מתרבה על אותה חתיכה שטפטף עליה חלב ומבטל את החתיכה הזאת. אז אם כן נאמר שרב לא מסכים עם ההלכה הזאת של רבה, זאת אומרת הוא סובר שרבי יהודה אומר שמין במינו לא בטל גם כשיש פה מין במינו ודבר אחר? אז הוא אמר לי לא, לא חייב להיות ככה. אידן אפיל ברוטב רכה אך נמי. אם באמת מדובר כאן שהחתיכה שטפטף עליה חלב נמצאת עכשיו כאן בתוך סיר שיש בפנים חתיכות אחרות דומות לחתיכה הזאת של האיסור והרוטב שיש כאן זה דבר אחר כי הוא רוטב מאוד מאוד נוזלי. אז אתה צודק באמת שהרוטב הנוזלי יכול לבטל את החתיכה שטפטף עליה חלב שעכשיו היא נקראת איסור. אבל אחא במאי עסקינן כאן במקרה שעליו דיבר רב באיזה מקרה מדובר דנפל ברוטב עבה יש כאן רוטב סמיך איך הוא נהיה סמיך? גם מהשומן של הבשר וגם מחתיכות דקות של הבשר. עכשיו, השומן והחתיכות הדקות של הבשר הם נקראים בשר בפני עצמם. הם לא נקראים רוטב מין אחר מהבשר, הם אותו סוג של הבשר עצמו. אז לכן יש פה מין במינו ואין פה דבר אחר. לכן באמת זה לא בטל. זה מה שאומרת הגמרא. כמו שאמרנו, דובר פה שזה נפל ברוטב עבה. אומרת הגמרא, ומאי כסבר, מה סובר רב שהוא אומר שברגע שאדם הלך לקח חתיכה אחת שטפטף עליה טיפה אחת של חלב והחתיכה הזאת נאסרה בגלל הטיפה של החלב, אומר רב שעכשיו כשהוא מחזיר את החתיכה הזאת ומבשל אותה עם עוד חתיכות אחרות של בשר, אז אנחנו אומרים שה... החתיכה הזאת יכולה להיבטל בשאר החתיכות. הוא סובר שהחתיכה הזאת יכולה להיבטל בשאר החתיכות. עכשיו נשאלת השאלה, מה איקה סבר? איקה סבר אפשר לסוחתו מותר. אם סובר רב שבמקרה, שבדיעבד, אדם לקח את החתיכה הזאת של הבשר שטפטף עליה החלב, שהיא נאסרה, והוא... לכתחילה אסור לו לעשות את זה, כי כן? בדיעבד שהוא כבר עשה את זה, הוא לקח את החתיכה הזאת וערבב אותה בתבשיל אחר. זה נקרא כאילו שהוא סחט אותו. אז אנחנו אומרים שזה יהיה מותר, שגם החתיכה הראשונה תהיה מותרת. זאת אומרת, יש פה חתיכה אחת שטפטף עליה טיפת חלב, מצוין. עכשיו, היא נאסרת. מה קורה אם האדם לוקח את, החת... את החתיכה הזאת, מערבב אותה עכשיו עם חתיכות אחרות של בשר, בלי... בלי טיפת חלב, ואנחנו אומרים ששאר החתיכות יכולים עכשיו לבטל את הטיפת חלב הזאת. כי זה כאילו שאנחנו סוחטים את הטיפת חלב הזאת מהחתיכה, ואז כל החתיכות מבטלים את הטיפה הזאת. אז אם כן, חתיכה ימי נעשית נבלה. למה אנחנו אומרים, במקרה שהוא לא לקח את החתיכה שעליה טפטף החלב והוציא אותה מהסיר, אנחנו אומרים ש שהחתיכה נאסרת. למה שהחתיכה תיאסר? בוא ונאמר שכל החתיכות האחרות שנמצאים בתוך הסיר יעזרו לחתיכה הזאת להתמודד כביכול עם הטיפת חלב הזאת ולבטל אותה. שהם יצטרפו לבטל. אנחנו אומרים שכאילו סוחטים את החלב מתוך החתיכה הזאת. אומרת הגמרא, אלא מה חייבים להגיד? כסבר שרב סובר שברגע שהחתיכה נאסרה על ידי טיפת חלב שטפטפה עליה, אז אפילו אם אפשר לסוחתו, גם כן אסור. ומכיוון שאותו חתיכה נאסרת, אז היא גם מוסרת את שאר החתיכות בטור מין במינו שלא בטל. עכשיו הגמרא מביאה באמת את שתי הדעות לגבי האם אפשר לסוחתו, אסור או מותר. די התמר. רב ורבי חנינא ורבי יוחנן דאמרי אפשר לסוחתו אסור לעומת זאת שמואל ורבי שמעון בר רבי וריש לקיש דאמרי אפשר לסוחתו מותר אז יש בזה בעצם מחלוקת שואלת הגמרא אז מה הוקמנו? שרב חייב להיות שהוא סובר אפשר לסוחתו אסור ולכן החתיכה הזאת שטפטף עליה טיפת חלב נאסרת ועכשיו היא גם מוסרת את שאר החתיכות שואלת הגמרא זה באמת ככה וסבר רב שגם מי ש... סובר רב שברגע שהחתיכה נאסרה, אז גם אם אפשר לסוחתו, הוא נשאר אסור, והיתמר, הוא מביא פה הלכה אחרת שאומר רב. כזית בשר, שיעור של כזית, חתיכת בשר בגודל של כזית, שנפל לתוך יורה של חלב, נפל לתוך קערה גדולה של חלב. אמר רב דבר מעניין, הבשר... הוא קיבל טעם חלב הרי. בשר שקיבל טעם חלב, אסור. וחלב, כיוון שהיה פה הרבה מאוד חלב, אז euh, הבשר לא נותן טעם בחלב, לכן החלב יהיה מותר. ככה אומר מי? רב. עוד פעם, אומר רב. חתיכת בשר בגודל של כזית, שנפלה לתוך קערה גדולה של חלב. הבשר, מכיוון שהוא קיבל טעם מהחלב, נאסר, והחלב, מכיוון שהוא... לא קיבל טעם מהבשר, הוא נשאר מותר. ואי סלקא כדעתך שאם חתיכה אחת נאסרה, אז אפילו אם אפשר לסוחתו, או עדיין זה יהיה אסור. נשאלת השאלה, חלב, המים מותר? למה אתה אומר שהחלב שנכנס לבפנים חתיכת בשר הוא יהיה מותר? הרי נכנס בכל זאת, בכל... זה ברור שבתוך החת... החתיכת בשר נכנס טיפח של חלב? כי אחרת לא היינו אוסרים את הבשר, אז נכנס חלב לתוך הבשר. החלב הזה שנכנס לתוך הבשר, הרי חלב נבלה הוא. הרי החלב הזה נאסר. אסור לאכול את החתיכה הזאת, אסור לאכול לא את הבשר, וגם את החלב שנבלה בו. ואם כן, עכשיו אנחנו אומרים שסובר רב, שאפילו שאפשר לסוחתו הוא יהיה אסור. אז בוא נאמר, עכשיו הרי החתיכה הזאת נמצאת בתוך הקערה של החלב, ויש בפנים חלב... בתוך החתיכה, אז אנחנו מתייחסים אל זה כאילו שאפשר לסחוט את החתיכה הזאת ולהוציא משם את החלב. החלב שהיה בפנים הרי אסור. עכשיו כשהוא יוצא החוצה לשאר החלב, הוא אוסר את כל החלב. ואפילו אם בחלב יש יותר, אבל הרי הטיפת חלב שהיה בבשר הוא במינו של החלב שבחוץ. אז אם כן, מין במינו, לא בטל, אז הוא צריך לאסור את כל החלב. עונה הגמרא לעולם כסבר רב אפשר לסוחתו אסור. באמת רב סובר שגם אם אפשר לסחוט את אותו חתיכה, עדיין זה יהיה אסור החתיכה הזו. ושאני האטם, דאמר קרא, הגמרא אומרת פה דבר מאוד מחודש, תכף הגמרא תשנה את זה. הפסוק אומר, לא תבשל גדי בחלב עמו. זאת אומרת, גדי, דהיינו בשר, כשהוא התבשל בחלב, רק הבשר אסרה תורה, ולא חלב, החלב לא נאסר. חלב לא נאסר. ואפילו החלב שבלוע בתוך החתיכת בשר, הוא לא נאסר מהתורה. ברבנן ודאי שהוא ייאסר, אבל מהתורה הוא לא נאסר. ואפילו אם נאמר יש פה הרבה בשר, ונכנס טיפה של חלב, אותו חלב, אותו חלב באמת לא נאסר, רק הבשר נאסר כשהוא נכנס לתוך הרבה חלב. ככה הגמרא רוצה עכשיו להוקים בדעתו של רב. שואלת הגמרא, איך ייתכן כדבר הזה? וסבר רב גדי אסרה תורה ולא חלב? מה, וזה נכון דבר כזה שחלב לא נאסר כשיש פה ערבוב של בשר בחלב? והתמר, יש הלכה. רב בעצמו אומר אותה. חצי זית בשר וחצי זית חלב שבישלן זה עם זה. בחלב אין כזית, יש רק חצי כזית. בבשר גם כן אין כזית, יש רק חצי כזית. יחד הוא בישל אותם. אמר רב, אם אדם אחר כך אכל מהם, לוקה על אכילתו. כי בפועל הוא אכל כזית. חצי מהבשר, חצי מהחלב, ביחד זה כזית של בשר וחלב. אבל מה? ואינו לוקה על בישולו. תכף הגמרא תסביר למה. ואי סלקא דעתך גדי עשרה תורה ולא חלב. אז אם כן, החלב כאן הוא בכלל לא אסור. רק הבשר הוא אסור. אז למה אתה נותן לבן אדם מלקות שהוא אכל רק חצי זית של בשר? הרי את החצי זית של החלב שהוא אכל הוא בכלל לא עבר שום איסור. רק על החצי זית של הבשר שהוא אכלנו, זה חצי זית סך הכל. והרי אכילה מה היא לוקח? חצי שיעור הוא, והכלל הוא של חצי... אדם שאוכל רק חצי כזית של בשר בחלב, הוא לא אמור לקבל על זה מלקות. אלא, זה לא יכול להיות דבר כזה. שנאמר, מה? ש... כשהתבשל בשר בחלב אז רק הבשר נאסר? מה פתאום? אלא אומרת הגמרא, לעולם כשווה רב, חלב שבלוע בבשר נמי אסור, גם החלב נאסר. אז אם כן, למה באמת החלב הזה לא אוסר את כל הקערה? הרי אמרנו, הלכה, נכנס חתיכת בשר בתוך קערה גדולה של חלב, רק הבשר נאסר והחלב מותר. הרי לפי דעתו של רב, אפשר לסוחתו אסור, זאת אומרת, מתייחסים לאותה טיפת חלב שנכנסה לבשר, כמו שהיא הפכה להיות בעצמה נבלה, אז למה היא לא אוסרת את שאר החלב בתור מין במינו? החלב האסור יאסור את שאר החלב. התשובה היא, אומרת הגמרא והאכה, במה עסקינן? כגון שהכזית בשר נפל לתוך יורר או תחת. החלב הזה, שלתוכו נפל הבשר, הכזית בשר, החלב מבעבע. עכשיו, הטבע של דבר שהוא מבעבע, שהוא לא קולט טעם ממשהו אחר באותו זמן. דמבלע הבלע, הבשר שנכנס לתוך החלב המבעבע, מקבל את הטעם של החלב שמבעבע, והוא נכנס לבפנים עכשיו הבשר הזה. אבל מפלט לא פלט, הבשר לא יכול לפלוט שום דבר לתוך החלב, תוך כדי שהחלב כל הזמן בפעולה של רתיחה. ככה חכמים קימלעו. שואלת הגמרא, כן, ככה חכמים קיבלו. שואלת הגמרא, סוף סוף, קינייך, הרי מה קורה? הוא נכנס חתיכת בשר בתוך חלב מבעבע, בסדר, אבל החלב בסופו של דבר ינוח, כן? הוא לא יבעבע לאורך ימים. בסופו של דבר הוא יגמור את הבישול שלו. אז אם כן, הדר פליט. אז הבשר פולט מהטעם שלו ויאסור את החלב. למה באמת רב פסק שרק הבשר נאסר? עונה הגמרא, מדובר פה כשקדם וסילקו. מדובר פה שהוא הכניס בשר לתוך חלב מבעבע. עכשיו, החלב לא מקבל טעמי מהבשר כי החלב הרי מבעבע. הבשר כן מקבל טעמי מהחלב כי הוא לא מבעבע. ועכשיו, מה תגיד, כשהחלב הפסיק לבעבע, אז הבשר ייתן בו טעם? לא, הוא מוציא את הבשר לפני שהחלב מפסיק לבעבע. נכנס הבשר כשהחלב מבעבע, ועוד יצא לפני שהחלב הפסיק לבעבע, ולכן הוא לא קיבל טעם מהחלב, לכן החלב לא קיבל טעם ממנו. כן, הוא ודאי קיבל טעם מהחלב, החלב לא קיבל טעם ממנו, ולכן החלב מותר והבשר אסור. אומר למדנו הלכה מאוד מעניינת, חצי זית בשר וחצי זית חלב שבישלן זה עם זה. אז ככה, אמר רב, לוקה על אכילתו ואינו לוקה על בישולו. אם אדם אכל שתי חצאים, הוא יקבל מלקות על האכילה, אבל על זה שהוא בישל אותם ביחד הוא לא יקבל מלקות. שואל את הגמרא ממה נפשך? אם מצטרפים, אם אתה אומר ששתי החצאים האלה הופכים להיות כמו אחד, כמו כזית שלם, הבישול נמי ללקה, תתנו לו מלקות על זה שהוא בישל בשר וחלב, כי זה הרי בסופו של דבר כזית. והיא, לא מצטרפים. האכילה נמי לא ללקה. אם הם לא מצטרפים שתי החצאים, וכל אחד מהם הוא רק חצי, ועל חצי לא מקבלים מלקות, אז אל תתנו לו מלקות גם על זה שהוא אכל את שתי החצאים, כי כל אחד מהם הוא רק חצי. עונה הגמרא לעולם לא מצטרפי. באמת, הם לא מצטרפים שתי החצאים. אז מובן למה הוא לא חייב על הבישול. עכשיו, למה הוא חייב על האכילה? דובר פה, הוא בבא מיורא גדולה. דובר פה שהכניסו לתוך הסיר לפחות כזית של בשר ולפחות כזית של חלב. הבן אדם עצמו לקח אחר כך חתיכה פחות מדהיינו חצי כזית מהבשר, חצי כזית מהחלב. ועל זה הוא יהיה חייב מלקות, על זה שהוא אכל בסופו של דבר כזית שלם של בשר בחלב. הוא אכל חצי כזית בשר וחצי כזית חלב, אבל בפועל הם התבשלו, כשכל אחד מהם היה כזית שלם, לכן הוא יהיה חייב. אבל לעומת זאת, אם הוא לקח רק חצי כזית בשר וחצי כזית חלב ובישל אותם, באמת הוא לא יהיה חייב לא על הבישול ולא על האכילה. ולוי אמר, לוי חולק לגמרי על דבריו של רב, הוא אומר שברגע שנכנס שברגע שנכנס לתוך סיר חצי זית בשר וחצי זית חלב, אף לוקה על בישולו. אדם שבישל את זה, נחשב שהוא בישל כזית בשר בחלב. אמנם שיש פה חצי זית בשר, חצי זית חלב, אבל יש פה כזית בשר בחלב, הוא יקבל מלקות. וכן, תנא לוי במתניתא, כך הוא גם כתב בברייתא שלו, כשם שלוקה, כך הוא כתב בשמועות שלו, כשם שלוקה על אכילתו, כך לוקה על בישולו. כמו שאדם מקבל מלקות על זה שהוא אכל כזית, אפילו שחצי מזה בשר וחצי מזה חלב, ככה הוא מקבל מלקות על זה שהוא בישל חצי כזית חלב וחצי כזית בשר בסיר אחד עוד הלכה מעניינת אומרת הגמרא לסיום, ובאיזה בישול אמרו שאדם חייב משום בשר בחלב על עצם זה שהוא בישל? בבישול שאחרים אוכלים אותו מחמת בישולו. מדובר פה, כן, שאדם, על איזה בישול אומרים שאדם חייב על בשר בחלב? דווקא על בישול כזה שאחרים, יהודים הרי לא יאכלו, אבל אלה שהם לא יהודים, הם יאכלו את זה, זאת אומרת, זה יתבשל כל צורכו. הבישול כזה שעליו אנחנו מדברים לגבי בשר בחלב, מדובר שהבישול היה בישול כל צורכו, שאלה שכן אוכלים בשר בחלב, אלה שהם לא יהודים, יכולים לאכול מזה. זה באמת נקרא שיעור שהוא התבשל לגבי איסור בשר בחלב. עד כאן השיעור על דף ק"ח.